שלום לכולכם, אני עוד שלום אלי פוריה. זה המקום שאני בא ממנו. רואים שם משהו מאוד מרשים, מאוד יפה. ניתוחי לב שיש, כלי דם, כל הגוף במערך אחד שנקרא הארטינג. מושג שהרבה מדברים עליו, אבל פחות קורה, לאט לאט מתחיל לקרות יותר ויותר בארץ. אני מרצה בקורס הזה כבר הרבה מאוד שנים. בדיוק מפני שאני מחליף את הנושאים לפי, או את החומר לפי ההתפתחויות. את השקופית הזאת אני משאיר לדעתי כבר למעלה מ-10 שנים. אני מבטא פחות או יותר את מצבכם המנטלי, לפעמים גם הפיזי, של הנקודה העגומה הזאת, שבאמת אתה כבר מרגיש שלעשות את הבחינה הזאת, זה כבר שלב אחד יותר מדי בחיים, זה הרבה יותר קשה מאשר הפעמי, זה זמן עוד יותר גרוע. וזה הסוף. טוב, acute heart failure, HF, ADHF, מישהו יודע מה ההבדל דרך אגב? אחד אמריקאי, אחד אנגלית, ADHF זה מה שאמריקאים קוראים, AHF זה מה שאירופאים קוראים, אנחנו במנטליות האירופאית, לכאורה, אז אנחנו נשאר בדבר הזה, לא משנה מה הסיבה, מה הגורם, אנחנו מדברים על זה ש... בסופו של דבר יש נעלה בלחצים, קרדיק אאוטפוט לא בכך משתנה. והפרוגנוזה היא מה שאתם מכירים, יודעים, בקיצור מילה אחת קטסטרופה. המון אשפוזים, המון תמותה, שנה, חמש שנים, אין משהו שמשתווה לזה ואתם מכירים את זה. מי החולים? אז יש המון רגיסטריז, אבל באמת הגדול והבולט ביותר זה הגיר רגיסטריז. יכול להגיע למעל 130-150 אלף איש חולים בארצות הברית, בעצם כל מי שנכנס נרשם. והתוצאה של זה, זה הבסיס של למעלה מ-100,000 איש, חולים מבוגרים, מה שאתם מכירים, טוב, 50-50 מבחינת הגילאים, הרבה מחלות רקע, פיברשן, חולים פרימה פיילר, COPD. איפה הבעיות? אחד, המחלות רקע בקומורבידיטיז שיכולים להטעות ולשנות דברים, קורונריאלטי דיזיז, משהו כמו 60%, ממש ACS 30%, יש תהליה של הפרופונים שלא קשור ל-ACS, אז הדברים האלה קצת מבלבלים וקצת מקשים. מבחינת הפרזנטציה שלך ביותר זה נושא של דיספניה. תשימו לב לנושא של הלחצי דם, 50% מהאנשים בעצם מגיעים נטו לחץ דם. ממש אוקרדיגנים, לחצי דם היפוטנסיביים, בסביבות ה-2%, משהו כזה. מבחינת הדיספניה, צילום חזה לא צריך להפתיע אתכם, 50% בערך יש להם צילום חזה תקין, למרות שיש להם גודל שרירתי, יש כל מיני הסברים, מערכת הלימפטית שפועלת יתר על המידה, עניין של פרמביליות וכן הלאה וכן הלאה, יש משאבות של נוטרן שעובדות מבחינת אלוויולים וכן הלאה. וכל הדבר הזה בסופו של יום, של הספיקה, מוביל לאיזושהי צורה של מספר, או הרבה דברים שעושים מולטי-אורגן פיילר, בסופו של יום זה התוצאה של זה. כמה מילים לגבי המונחים, אז דיספניה אתם מכירים טוב, אורתופניה אתם מכירים מצוין, PMD אתם מכירים עוד יותר טוב, טרפופניה, מישהו יודע מה זה טרפופניה? לא בשכיבה, טרפופניה זה מושג שנכנס ב-2014, אותו קוצר נשימה שהבן אדם מתאר, ואגב הם החולים מתארים את זה בלי לדעת שהם מתארים, סליחה, טרפופניה, טרפופניה, כן, טרפופניה. בגלל אחד אחרון, אני הייתי כבר בראש של הטרפופניה, של הבנדופניה. טרפופניה זה מה? זה קוצר נשימה בשכיבה לצד, אוקיי? זה פשוט מונח שהרבה חולים מתארים. אני רוצה להתייחס לנושא של הבנדופניה, כי זה מושג שעוד פחות אנשים מכירים אותו, זה מושג שתואר ב-2014, כולל עם המודינמיקה שלו. החולים מתארים את זה הרבה, מתארים שכשמתכופפים לקשור את הנעליים, מתכופפים כלפי מטה, מרגישים קוצר נשימה, בעיקר בהתיישבות. תשימו לב שמתארים את זה הרבה. מושג שהולך טוב עם לחצי מילוי מוגברים, לפעמים גם קרדיק אאוטפוט, ויש את הפלטיק נאה וכן הלאה. מה אנחנו יודעים? מהסקפטרל אנחנו יודעים שסדר גודל של אורתופניה זה רואה את שמה 28, והממצא הגופני, הפיזיקלי, היחיד, או הטוב ביותר, שהיה קשור לעלייה של לחצי מילוי שמאליים, היה דווקא גודל של ידי צוואר בהסקפטרל. איך אנחנו יודעים שהלחצים המוגברים זה הבעיה? כי כשלוקחים את המערכת של הקרדיומנס, שזה המערכת המנטרת של הקורונרי ארטרי, ומסתכלים על אשפוזים, אז לכן רואים שלאט לאט ישנה עלייה בצדירה של הלחצים בצד שמאל, וזה המבוא לאשפוזים, אז זה מבסס את כל המערכת הזאת, וגם מערכות אחרות נוספות, זה הסנסור בקורונרי ארטרי, מערכת אינבזיבית, אבל זה המבוא וזה הרקע לעלייה של הלחצים וההכנה לקראת הספיקת לב.
יש ויכוח בקונספטים לגבי volume accumulation מול volume redistribution. ניסו לדבר על יותר cardiac ו-vascular congestion. הקונספט הזה מדבר על זה שב-cardiac congestion זה בעיקר החולים הסיסטוליים הרגילים שאתם מכירים, ב-volume redistribution זה יותר החולים שאתם מכירים, מה שאנחנו קוראים בסלנג לא מדויק, אבל בסלנג שכולנו מבינים מה הכוונה, ב-diastolic heart failure. יש על זה ויכוח אם זה נכון ולא נכון, אבל הפואנטה היא שאתה לא חייב לצבור טוטל של ווליום כדי להגיע לגודל שעתי, וזה אתם מבינים. מה המשמעות של סיסטולי מול דיאסטולי? גם אנחנו גם אחרים פרסמו המון עבודות על הנושא הזה. מה שאתם רואים פה זה עבודה ממש נדמה לי מ-2017, כן? שמראה מה קורה לחולים שיש להם preserved DF מול סיסטוליק רדיוס או רדיוס סיסטוליק אינג'קשן פרקשן. אתם רואים מהקומות בעצם הם אחד על השנייה. זאת אומרת, אין שום הבדל בין ה-IF השמור ל-IF המופחת מבחינת הפרוגנוזה של חולי עם acute heart failure. כן ישנה משמעות כנראה למה שנקרא strain, אני מניח שאתם מכירים ויודעים על זה. הנושא של strain הוא הרבה יותר טוב מאשר IF, ואחד מהמותרות שלכם כקרדיולוגים מפניית נמרי, שאתם צריכים להבין ש-IF לא שווה לקונטקטיבית, אין איזושהי אניגמה שלא מצליחים לשבור אותו במחלקות הפנימיות, אני חושב שאתם בתור קרדיולוגים בטח מבינים גם יותר טוב למה. מה קורה מבחינת דנובו לבין כרוניק הארט פיילר? אז אנשים עם הדנובו כנראה יש להם פרוגנוזה יותר טובה מאשר אנשים עם כרוניק הארט פיילר, ותסתכלו כמה אנחנו טובים, אוקיי? זה מאדיר, עוד פעם עשרות אם לא מאות מרכזים בארצות הברית, עד 100,000 איש, זה הווליום דיסצ'ארג' שיכולים שולחים הביתה, ואתם רואים ששליש משתחררים עם אותו ווליום, אולי אפילו יותר ממה שהם מתאשפזו איתו. זה לא צריך להפתיע אותנו ש-50% מהאנשים חוזרים איפשהו בתוך 180 יום. זה העבודה שאנחנו עושים, והיא ממש לא טובה, ואם מישהו חושב שבארץ אנחנו עושים עבודה יותר טובה, אז אני מוכן להתווכח לגבי זה. מה המדדים הפרוגנוסטיים? קליניקה, קליניקה, קליניקה. הדבר הראשון שאני עושה, ואני ממליץ לכם בחום לעשות, זה לבדוק את הרגליים. לשים יד על הרגליים. הפעולה הפשוטה הזאת בחדר המיון נותנת לכם את אחד המדדים ההמודינמיים המשמעותיים ביותר שהוא מה? SVR, אוקיי? פעולה מאוד פשוטה, פעולה מאוד בנאלית, נכון? יש לה המון הסתייגויות וכן הלאה במשהו, זה אם החולה חם ואם החולה קר. שאלה השנייה שצריך לדבר עליה, אם החולה רטוב או החולה יבש. מה המדדים הפרוגנוסטיים? אינסוף, אוקיי? אינסוף, פשוט אינסוף, נגעת בכמה בקצרה. גלוקוז גבוה, הנושא של נטרופפטידים כמובן, אתם מכירים את זה מצוין. BNP study המפורסם וידוע מבית החולים ב-UCLA בארצות הברית, שהכה בעצם כל קומבינציה אחרת של צילום חזה, ניסיון של הבכירים וכן הלאה וכן הלאה, BNP. הנקודה המשמעותית ביותר של BNP שצריך לדעת עליו זה negative predictive value שלו. כמעט פרקטית 100%. זאת אומרת, אין BNP גבוה, אין מספיקת לב. הלכו לגבי pre-discharge BNP, זאת אומרת חולים שאתה מצליח לשנות את ה-BNP, להוריד אותו משמעותית או אבסולוטית או מעל 50%, אם אתה משחרר חולים עם BNP גבוה, תצפה לראות אותם שוב פעם, ואל תמחק את הקבלה, אתה כנראה תצטרך אותם. מה לגבי טרופונין? כל עלייה היא משמעותית, כמה שעלה יותר גבוהה היא יותר משמעותית. אנחנו מדברים לאו דווקא על הנושא של מיוקרדיאל אינפרקשן, אלא על מיוקרדיאל אינג'רי, אוקיי? שני מושגים שונים לחלוטין, עוד איזה מיסקונספשן שלא מצליחים להבין בפנימית, בתוצאה לזה שאתם מקרים שוב ושוב ליוצאים בגלל שהטרופונין חיובי בחולי ספיקת לב. זו עבודה שמראה על עליית טרופונין בחולים דיאסטוליק הארט פיילר, על רקע של בעיה במיקרוסירקולציה, זה ההסבר שניתן לזה, כולל במנוחה, בוודאי ובוודאי במאמץ, ובוודאי ובוודאי שיש מרכיב של סטרץ', חולים עם דיאסטוליק הארט פיילר, מיקרוסירקולציה, הכל על רקע של ציקליק GMP, ירוד, אינפלמיישן וכן הלאה שקוראים לעלייה של הטרופונין. סודיום, מדד סופר חשוב. סודיום נמוך היפונטרמיה זה לא מדד ביוכימי. זה מדד שמשקף את המערכת הסימפתטית, זה מדד שמשקף את המערכת של הווזופרסין, זה מדד חירום. חולים שנמצאים או מגיעים עם היפונטרמיה זה חולים מאוד מאוד קשים. קחו בחשבון שזה חולה עם צצה מתקתקת. גם אם אתה מתקן את ההיפונטרמיה, עדיין הפרוגנוזה שלו אומנם יותר טובה ממי שלא הצלחת לתקן את ההיפונטרמיה, אבל עדיין הרבה יותר גבוהה מאשר חולה שלא היה להיפונטרמיה. שימו לב,
זה אלקטרוליט מאוד חשוב מבחינת התובנה שלאן החוליה הזו הולך. מדד של מערכת סימפתטית, של וזופרסין ושל כל המערכות האחרות. קרדיורנל סינדרום. טוב, אתם מספיק מבינים ברפואה כדי לדעת שכשלא מבינים משהו, אז אנחנו קוראים לו סינדרום, ואנחנו ממש לא מבינים משהו, אז אנחנו גם מחלקים אותו להרבה חלקים, אוקיי? אז פה הגענו לחמישה חלקים או לחמש קבוצות, אז אתם מבינים כמה אנחנו מבינים. אין לנו מושג מהחיים שלנו מה קורה שם, אוקיי? עכשיו, אחרי השקופית הזאת, בואו נתחיל לפרק את זה, כי זה משהו שאני רוצה להתעכב עליו. קודם כל, המערכת הרבה יותר מסובכת מזה. אנחנו מדברים לא על קרדיו-רנל סינדרום, אלא על קרדיו-הפטיק רנל סינדרום. ישנו עניין של רדיסטריבוציה של הנוזלים על מערכת הספלנכנית, כולל עם החזר ורידים מוגבר בגלל הרדיסטריבוציה הזאת. לא ניכנס לזה, זה בגלל הנושא של הרצפטורים, האלפא-1 שהם בחלק הקדמי של המערכת הזאת, הבטא-2 שהם בחלק הרחיקני של המערכת הזאת, יש שורה תחתונה של החזר הורידי, שכל הצד הימני, ונוצר מזה בסופו של דבר עושה את האוברלוד על הלב, הוא הרבה יותר גבוה, בלי לעלות אפילו CC1 בטוטל נפח. עכשיו, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שאם האור ה-BMI לא משנה עולה, זה פה כמו זה גרוע. אנחנו יודעים שאם קריאטינין עולה, ולו ב-0.3 מיליגרם אחוז המפורסם, מהבייסליין, זה פה כמו זה גרוע. ניסינו ללכת על כל מיני דברים מתוחכמים, אתם יודעים, הטרופונים של כליה, האנגל, שום דבר, להשתזר, להשתזר, כמו שסבתא שלי הייתה אומרת, והאנגל בעצם נכשל, למרות שקיבלו הרבה מאוד אנשים שזה יוכיח את עצמו. ניסו ללכת להמון ביומרקרים אחרים, זה למשל ביומרקר של המערכת האנדורפינית, שקשורה ללב ולתקשורת בין הלב לבין הכליה, ובאמת הראו שרמות גבוהות של הפרו-אנקפלין הזה, שהוא אחד אנדומורפינים שיש לו רצפטורים על הלב, כשהוא גבוה הוא גורם להחמרה כלייתית. אז ניסו ללכת על התקשורת של בין הלב לבין הכליה ומכאן לגזור את הנושא הזה של הקרדיו-רנל סינדרום. עכשיו נחזור רגע לאדיר. באדיר הייתה תוצאה מדהימה. לקחו 39 פרמטרים, חדר מיון, ובדקו מה הפרמטרים שהכי מנבאים תמותה. ומסתבר שכשקוראים לך למיון, שלושה פרמטרים הם קוראים, אתה מגיע ללמעלה מ-20% תמותה. לחץ דם סיסטולי קבלה, ה-BUN או ה-URE, איך שאתם רוצים לקחת את זה, אתם רואים את המספר שלה מעל 43, והסרום קריאטינין מעל 2.75. אם יש לך את שלושתם כבר במיון, אתה יכול לדעת את זה, אתם רואים את המספרים, זה מעל 20%. אם אין לך אף אחד מהם, אתה בסביבות ה-20%. זאת אומרת, קליר קאט אנחנו מבינים שתפקודי כליה קשורים לפרוגנוזה הגרועה. אז איפה הבעיה? זו גישה פילוסופית, טיפולית, קונספטואלית, אסטרטגית, שנקראת בעולם המערבי The Pnimit Approach. The Pnimit Approach, אתה נקרא בתור יועץ קרדיולוגי למחלקה פנימית, ושוכב שם אדון כהן, ואדון כהן יתקבל בווליום אוברלוד של 7 ליטר, יש לו מיימת, יש לו פצקות היקפיות ויש לו JVD שאתה לא רואה פשוט כי זה כבר עובר את האוזן ואז אתה כבר אפילו בישיבה לא מצליח לראות את זה. ואז אדון כהן טופל במשתנים בלי בעיה על ידי הצוות בפנימית. ואכן אדון כהן התחיל לתת את השתן, התחיל להוריד במשקל, שיפר את הזה, מרגיש קצת יותר טוב. עדיין הוא 5 קילוגרם מעל משהו רגיל, אבל מה קרה? הקריאטינין התחיל לעלות, אוקיי? עכשיו, בגישה האסטרטגית הזאת של הפנימית approach, מה עושים? מפסיקים את זה, מפסיקים את הקלפריט, שזה המשתנים, נותנים נוזלים, אוקיי? חוזרים אחרי יומיים, מה קורה לקריאטינין? השתפר, נכון? למה כי הוא נמהל עכשיו, נכון? אדון כהן אומנם כבר לא מרגיש כל כך טוב, אבל המגמה של השיפור נעצרה, כבר עכשיו חזר ל-7 ליטר, אבל אז כבר נשבר והכליות כאילו בסדר, אז שולחים אותו הביתה, שכולם יודעים בעצם שאדון כהן יחזור בעוד שבועיים, 3 שבועות, אולי אפילו הרבה פחות. עכשיו, כשאתה מנסה להילחם בתופעה הזאת, אתה אומר, רגע, תקשיבו, אבל אדון כהן עדיין ימלא נוזלים, למה אתם מפסיקים את המשתנים? אז הוא אומר לך, אתה לא מבין, אוקיי? ואתה לא מבין כי יש אינטרווסקולר ויש אקסטרווסקולר. אז אדון כהן רטוב אקסטרווסקולר
אבל אינטרווסקולר הוא יבש. עכשיו, לא עוזר לך שום דבר, לא ה-JVB, שזה לא אקסטרווסקולר. לא עוזר שבאינסוף עבודות יראו שה-MRA פה בשמיים, שה-Wage הוא עדיין פי שניים מהנורמה. זה המציאות. והמציאות הזאת היא, צריך לקרוא אליה תגר וצריך לקעקע אותה, אחרת ימשיכו לקרוא לנו לייעוצים כאלה בפנימי, למרות שזה קרב עבוד, תאמינו לי, נהל אותו כבר 15 שנה בסגנון הזה. אז קודם כל נראה משהו מעניין, תראו, מה זה נקרא קריאטנין באמפ, או קפיצה הזאת היא בעלי הקריאטנין, מה המשמעות שלה בעצם? אז פה אתם רואים שלוש עקומות, אוקיי? אחד זה לפי GFR, השני זה לפי קריאטנין, אתם רואים שזה אותה מגמה. מה שאתם רואים בעקומה הכחולה, שהיא הפרוגנוזה הטובה ביותר, זה שתפקודי כליה הם בסדר גמור. מה שאתם רואים בעקומה האדומה, שהיא הגרועה ביותר, שתפקודי כליה היו גרועים ונשארו גרועים. עד עכשיו זה בסדר. אבל תסתכלו על מה שקורה מבחינת Improving Renal Function Test. Improving Renal Function Test, זה האדום. זאת אומרת, במילים אחרות, החולים ששיפרו את תפקוד הכלייתי שלהם, הייתה להם הפרוגנוזה הגרועה ביותר מבין שלושת המצבים האלה. זאת אומרת, אם תפקודי הכליה שלך היו בסדר מצוין, אם תפקודי הכליה שלך היו גרועים, נשארו גרועים, אתה כמעט מצוין, ואם תפקודי הכליה שלך השתפרו, היית הכי גרוע. עכשיו, עבודה מסירקוליישן 2018. לא עיתון זניח, לא שנה רחוקה. הם אמרו, תקשיבו, אנחנו רוצים לקחת ביומרקרים של ה-ATM, אוקיי? את האנגל הזכרנו, יש עוד טים אחד, יש עוד כמה פרמטרים, אוקיי? שהם כולם פרמטרים של acute tubular necrosis. והפלא ופלא, לא מצאנו שעליית קריאטנין הולכת עם ה-ATM. אני מזכיר לכולנו, זה לא המקום היחיד שאנחנו רואים את התופעה הזאת שקריאטנין עולה ואנחנו רואים, תשמעו, זה לא נורא, זה אולי אפילו בסדר. איפה למשל אנחנו מודרים אותה? ה-ACME ביטות, נכון? מגיע כזה החולה, אנחנו רואים לו עוד 7-15% בכלל מה לדבר, אולי אפילו עד 30%, יש ויכוחים לכאן, ויכוחים משם, אבל עליית הקריאטנין פרסה היא לא אוטומטית משהו גרוע. אז איפה ההסבר, איך מרבים את המעגל הזה? פה מתחיל להיות הרמז הראשון. הרמז הראשון זה מה שאתם רואים כאן, זה חולים שהפריד אותם 4 עקומות, שהפריד אותם 2 על 2. תפקודי כליה בסדר, תפקודי כליה לא בסדר, עם גודש ובלי גודש. ואני אחזור לכם לקרוא את האותיות הקטנות, אבל הסיטואציה הגרועה ביותר, שתי עקומות עם הפרוגנוזה הגרועה ביותר, היו חולים עם קונג'שן. בין אם התפקודי כליה שלהם היו בסדר, ובין אם התפקודי כליה שלהם היו גרועים. זאת אומרת, שבין קונג'שן לבין רנל פיילר, עדיף לך לקחת את הקונג'שן כיעד לטיפול אם אתה רוצה לשפר את החולה. וזה בעצם המסקנה. שההחמרה בתפקודי הכליה, שאנחנו כל כך מייחסים הפרוגנוזה רע ובמידה מסוימת בצדק, היא נכונה בקונטקסט שהחולה גדוש. אז איך מסדרים את זה? כי אני יודע שאתם טיפה מבולבלים. הנושא הוא ווליום מול לחץ. עכשיו, זו עבודה, תת עבודה, שהיא פשוט פנומנלית, היא פשוט קנונית ממה שעשו פה. זה מחקר האסקייפ שאני חוזר אליו הרבה. הסיבה שאני חוזר אליו הרבה לאסקייפ, שזה היה מחקר שבדק את הנושא של ה-utility של הסוואנגנס, ו-acute decompensated heart failure. אנחנו נחזור אליו עוד מעט מה המשמעות של זה. מה שהם הראו פה, הם לקחו ממש מדדים של יובש, אבל יובש אמיתי, לא יובש בפנימית. לקחו אלבומין, לקחו עלייה במטוקריט, זאת אומרת, כשאמרו חולה יבש, בהמוקונצנטרציה זה חולה יבש עם המוקונצנטרציה, לא בערך עם 6 ליטר עדיין מעל הממוצע שלו. ואכן אתם רואים שהחולים שהיו מיובשים, או היו בהמוקונצנטרציה, ה-GFR שלהם היה נמוך יותר. עכשיו תראו מה הדהים פשוט. עכשיו העבודה הזאת יצאה בניגוד להיפותזה הראשונית. זאת אומרת, ההנחה שלהם הייתה לזרום עם מה שהיה מקובל. זאת אומרת, חולה יבש יותר טוב מבחינת פרוגנוזה, יותר גרוע מבחינת פרוגנוזה כלייתית, ולכן הוא גם ימות יותר. אבל מה מסתבר? שהסורווייבל של חולים שהם היו מיובשים למרות שהיה להם תפקודי כליה גרועים יותר, היה משמעותית הרבה יותר טוב לאורך זמן.
וזה מסתדר כבר עם העבודות של לין סטיבנסון, שהראתה כבר בשנות ה-80, באמצע שנות ה-80, שאם יש לך וג' מתחת ל-15 בשחרור, אתה פשוט יחיה הרבה יותר, קליר קאט, מעבר לכל מדד אחר. זאת אומרת, אם אנחנו מסכמים את כל הנקודה הזאת, הנושא של החמרת כליות הוא volume dependent. הנושא של survival הוא pressure dependent. זאת אומרת, כדי שאתה תגיע להישרדות טובה יותר, אתה צריך להוריד את הלחצים לחולה. ואם החולה הוא בקונג'שן, והלחצים שלו מוגברים, אז אתה חייב לטפל בו באגרסיביות כדי להוריד את הלחצים, גם במחיר שהכליות סוכות מבחינת המעבדה יחמירו. אני מוכן, בטקסט הזה קוראים לזה to bet my boots בזה, שתחשבו על כמה חולים היו לכם שהמשכתם את המשתנים והכליות השתפרו. כמה חולים היו לכם בניגוד לתזה, בניגוד למיתוס. והעבודה הזאת זה עבודה של מולנס מג'אק ב-2009 כתוב פה. עבודה פשוט בייסיק של הבייסיק בג'אק, ולא ממש מזמן. מה שמראה לכם, שהחלק של ההחמרה הכלייתית הוא MRA dependent, כמו שנקרא CVP בלעז. זאת אומרת, ההחמרה הכלייתית היא תלוית לחצי מילוי מוגברים בצד הימני, היא לא תלוית קרדיק אלפוט, תראו פה הקו של קרדיק אלפוט או של קרדיק אינדקס במקרה הזה עובר, ממש ליד הריפרל ליין. ולמה זה ככה? כי העלייה בלחצי המילוי הימניים עושה בעצם מה שנקרא רנל ויין טמפונל. והכליות נכנסות למעגל קסמים, שכתוצאה מזה יכולת לתת את השתן ולתפקד הולכת ויורדת ושנה החמרה בתפקודי כליה. והשיפור בלחצי המילוי הימניים, שאתם יכולים להגיע לו בין היתר בדיורטיקה, בדיורטיס אגרסיבי, זה אחד המפתחות להקל פרדוקסלית על הכליות ולא להחמיר אותן. קונספט אחר שהיה בנפל, אני כבר אומר לכם, התקננו במה שנקרא מצנתרים בדורטונידל ועשינו דורטו דיורטיק טיים. במחשבה שאנחנו רוצים להקל על הסטרץ של ה-LV ולהקל על המיקרו אינג'רי של ה-Left Ventricle, הייתה קונספציה שזכתה להמון פופולריות ונוסתה בכמה מחקרים מאוד מאוד גדולים. והקונספציה הזאת היא אמרה, תקשיבו, כשמגיע החולה למיון עם גודש, מהר מהר תשתנו אותו. לזמן שאתם מתחילים את המשתנים יש משמעות. למה יש משמעות? כי ככל שאנחנו נקל על הלחצים, אנחנו נקל על המיקרו אינג'רי של המיוקרד ונציל מיוציטים. התפיסה הזאת היא כמו הרבה תפיסות בקרדיולוגיה. הייתה מאוד הגיונית, מאוד נכונה, במבחן המציאות היא לא ממש עבדה, וכמו שאתם רואים, העקומות מאוד מאוד זהות, אז הנושא הזה של לתת מהר את המשתנים מבחינה הזאת ירדה. סתם קונספט של צניעות, זה משפט מ-1928. אנחנו בודקים את הנושא של renal function during attacks of heart failure הרבה הרבה זמן והרבה מאוד, הרבה מאוד פעמים, זה ב-1928, יש לי הרגשה שאנחנו נמשיך לעשות את זה. טוב, אני לא אכנס לנושא של הגיידליינס, אני מניח שאתם כולם שולטים בגיידליינס בכל אות ובכל טאג. אבל הגיידלנס מדברים מי העיני של אססמנט ואחר כך לגבי הנושא של זה, אני אנסה לגעת רק בכמה עקרונות. תראו, למה יש IDHF או למה יש סיכה חריפה, יש המון תיאוריות, אוקיי? מי התיאוריה דלקטית וכן הלאה וכן הלאה. אני במלוא הצניעות חסיד גדול של מה שנקרא תיאוריה הימודינמית. למה? כי אם אתה תשמור את הוויג' למטה, אז לא יהיה דיסמנט. ואם אתה תשמור על קרדק ארפוט סלש קרדק אינדקס תקין, אז לא תהיה בעיה של פרפוזי לאיברים, ואלה שתי הבעיות העיקריות. עכשיו, ההמודינמיקה היא דבר מורכב ומתעתע, במיוחד בדור הצעיר יותר שפחות ופחות מתעסק עם הנושא של ההמודינמיקה. אני רק אראה לכם כמה דברים מעוררי מחשבה. תראו, זו ההמודינמיקה תקינה באנשים צעירים שעושים מאמץ. תראו מה קורה ללחצים של ה-Wedge ושל ה-PA. תחילת המאמץ באופן תקין, גם ה-Wedge וגם ה-PA עולים. רק אחר כך בהמשך המאמץ, הערכים האלה יורדים. LVDP, אלה שני חולים עם אותו LVDP. אחד יהיה בבצקת לאות ואחד ממש לא. החולה עם האורטיק סטנוזיס לא יהיה. החולה עם המיטרל רגוריטיישן, עם ה-VWAVE הענק שאתם רואים אותו בהמשך, הוא כן יהיה.
למה? כי LVDP במין left arterial pressure או אפילו wedge הרבה פעמים הוא לא ממש אותו הדבר. אז צריך מאוד להיזהר במושגים האלה. הנושא הזה של המודינמיקה אינדיבידואלית מאוד מאוד חשוב. זה גרף שמראה את תרשים הטיפול בחולים עם תקצובו. מה צריך לחשוב בחולי תקצובו עם שוקר דיביאני? heavy-duty obstruction. צריך מאוד מאוד להיזהר עם הדברים האלה, וצריך לתפור באמת את ההמודינמיקה לחולה הפרטני ולסיטואציה שהוא נמצא. זה פחות או יותר מה שהגיידליינס מציעים, הגיידליינס האחרונים הם 2016, ועל זה מבוססים. רוב החולים שלנו הם יהיו חמים, כי אין בעיה של cardiac output ואין בעיה של systemic vascular resistance מאוד גבוה, אבל הם יהיו רטובים. זה 70-80% מהחולים. החולים האלה, כמו שדיברנו, נושא של דיורטיקה ונושא של וזודילטורי מקבל את העדיפות המשמעותית ביותר מבחינת ההנחיות. כמה דיורטיקה? הבשורות הטובות. מה שאתם רוצים, איך שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים. אין כמעט סטאדי בזה, הסטאדי אולי הבודד המשמעותי ביותר, זה הדור סטאדי. אתם רוצים מינון גבוה, אתם מינון גבוה, אתם מאמינים בבולוסים, אתם בולוסים, אתם רוצים קונטיניוס, תעשו קונטיניוס, מה שאתם רוצים, 2x2, לא היה שום הבדל, פרקטית שום דבר. תח סוגריים, בסאב אנליזיס, כנראה שקונטיניוס, נותן עדיין השתנה קצת יותר טובה, וזה לא משהו שהגיע מבחינת המקור. אני אישית מאוד קיוויתי שהמערכות האלה יצליחו, אנחנו עושים את זה אפילו כטיפול אמבולטורי, את הנושא הזה של אוטרופילטרציה. בניגוד לדיאליז, אתה לא משנה אלקטרוליטים, אתה משנה, אתה לוקח בעצם תמיסה איזוסמוטית, זה משהו אדיר, אתה יכול לשאוב 250 cc אפילו בשעה, הדבר הזה. הכל דרך עירוי פריפרי, עשינו את זה בטיפולי, במרפאה, בחיפה, אפילו לא באזור של בית חולים. למרבה הצער, המחקרים פחות היו טובים לזה, ולמרות יתרונות מאוד ברורים של אוטופילטרציה על משפנים, בעיקר ללופ דיורטיקס, הדברים האלה לא הבשילו לדברים, להמלצות, ומבחינה זו כרגע להשתמש בכל מיני replacement therapy והמופילטרציה רק במצבים מאוד מאוד קיצוניים. מה לגבי ה-BNP? כואב וממש כואב, אוקיי? תרופה פנטסטית, פנומנלית, שהייתה בשימוש נרחב מאוד, אדיר, באמת, אני חושב מאות אם לא למעלה מזה של חולים שנתתי את התרופה הזאת והגיבו מצוין, עד שאיש בשם ג'ונתן סאקנר החליט להפיל את המניה שלהם, התחיל עם הדיווחים של הרנל פיילר, ולדעתי מאז הוא מחפש מקלט בבהאמאס או משהו בסימן הזה, כי ממש הפיל את התרופה. הפיל אותה עד כדי כך שזה מה שיש משאר מן ארצות הברית, עדיין ארצות הברית היא נגד נטריקו, עדיין זו פנייה מאורגנת של עורכי דין לתביעות כנגד החברה שיצרה את הדבר הזה. למה היא נפלה? זו דעתי הצנועה, למרות שאחר כך אני אדבר לכם מילה שתיים על המחקרים, זו התשובה שהיא נפלה. לואודינג דוז. עכשיו, מה אתה מרוויח מלואודינג דוז? כלום. מהירות תגובה, זה הכל. זאת אומרת, כל מה שאתה מרוויח כשאתה נותן לואודינג דוז, זה מהירות התגובה. אתה לא מרוויח שום דבר. זאת אומרת, אם אתה צריך מהר, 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 תשתמש בלואודינג דוז. אתה לא צריך מהר, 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 שום דבר. עכשיו, התרופה במהותה, בהתחלה, גם הנטריקו, בצורתה בארצות הברית וכן הלאה, נתנה עם לואודינג דוז. מה קרה? החולים הטילו לחצי דם, הכליות נכנסו כן ל-ATM, התחיל סבב שהתחלת לרדוף אחרי הזנב של עצמך וכן הלאה וכן הלאה. אני יכול להגיד לכם שמשל בפרוטוקול שאנחנו השתמשנו בארצות הברית, כשהתחילה רק התרופה הזאת, היא לא השתמשנו בכלל בלואודינג דוז. אגב, אותו דבר אנחנו עושים לגבי מגרינון, שהתרופה מעולה. להשתמש במגרינון עם לואודינג דוז, או עם לבוסימנטל, תשתמש בלואודינג דוז, לרחוק זה לא יוביל אותך. לא צריך לרוץ, שום דבר לא יקרה. האפקט יישאר, יגיע, אתה תגיע לזה בצורה דינמית הרבה יותר בטוחה. למרבה הצער, אחרי שכבר ניסו לתקן את זה, והלכו לתקן את זה, והלכו לרד רוז, שהטיל בין היתר גם את ה-BNP הרקומבינטי וגם את הדופמין, במינון משתן, עוד איזו פיקציה שכולנו מכירים אותה מהפנימית והרחב ונלמה מהעולם הזה. כל הדברים האלה בסך הכל נמחקו בעצם מהלקסיקון, והיום זה כבר לא ממש בשימוש. אמינים. אז זה אדיטוריאל מג'אם 2002. אני אתמצאת לכם את כל הדבר הזה, היו זמנים, אין מה להשתמש באמינים, לא יודע כמה מכם מכירים את המושג דובוטמין הולידי, זה היה בארצות הברית שהיו מתאשפזים ביום חמישי עד יום ראשון, כולל,
ומקבלים אמינים לתמיכה הימודינמית, חולים הרגישו הרבה יותר טוב וכן הלאה, קצת הייתה בעיה כי הם מתו קצת יותר, אבל חוץ מזה הם הרגישו מצוין. אבל לא להשתמש באמינים, זה המסקנה. עכשיו אני אספר לכם, לא יודע אם אתם זוכרים או מכירים, היה מחקר שמתמצת את כל הסיפור הזה שנקרא VEST study. VEST study, לא ה-VEST study שעכשיו אתם בטח שיורים אותו ומכירים אותו גם כן, אבל היה מחקר ש-VEST הזה שהשתמש עם VESANRINOM, שזה היה פוספודיסטירז אינהיביטור פירוז, אוקיי, בארצות הברית. כשהתחילו הנושא של האמינים והקונטרקטיביות החיובית שהייתה קשורה לתמותה מוגברת, אז מהר מהר החברה נלחצה, הפסיקה את השימוש בזה והתחילה להחזיר את התרופות מהחולים. עכשיו, היו חולים, זה רק באי ספיקת לב יכול לקרות דבר כזה, היו חולים שבררו פשוט מהחולים האחרים בדרכים לא חוקיות שהשתתפו במחקר, כשאמרו להם להחזיר את התרופה כי היא הורגת יותר, והלכו לקנות אותה, את התרופה הניסיונית, הלכו לקנות אותה מתרופות מחולים אחרים. למרות שהם ידעו שהיא הורגת יותר. למה? כי רק באי ספיקת לב, המצב של איכות חיים שלך כל כך גרוע, שאתה מוכן להמיר אותו בסורווייבל מבחינת הדברים האלה. עכשיו, האופטים טרייל, שכולם מצטטים אותו כאנטיתזה לנושא של שימוש באמינים באי ספיקת לב חריפה, פר הגדרה לקח חולים שלא היו צריכים אמינים על רקע הימודינמי, כי זה היה לא תקין מבחינת IRB, זה שעצם. אתם לא צריכים להתפלא שהמחקר הזה בעצם בסופו של דבר לא הצליח. עכשיו, מה המינים עושים טוב, מה המינים עושים לא טוב? אז אני לא יודע אם אתם עוד זוכרים את העקומות האלה מהבית ספר לרפואה, אבל יש פה את העקומה של ה... יש פה את העקומה של ה-ES, אוקיי? של ה-Elastance. שמשקפת את הקונטרקטיליטי, אתם זוכרים את הזווית הזאת? זו הזווית שלה, זו הזווית שמשקפת את הקונטרקטיליטי נטו, בלי הפרלוד, בלי האפטרלוד. הזווית הזאת, כשמשקפת את הקונטרקטיליטי, בניגוד לזווית הזאת, שמשקפת את הסטיפנס, אוקיי, זה האלסטנס ארטריה, שמשקפת את הקשיחות של פי האדם, הזווית הזאת, זו הזווית שאנחנו עובדים עליה. עכשיו, מה אנחנו מקבלים? אז אם אתם רואים קונטרול, אז ה-ES פה הוא 16, אם אתה לוקח בטא בלוקר, אז אתה יורד ל-7, הזווית יורדת הרבה יותר למטה, ופה אם אתה משתמש באמינים, אז אתה מעלה את הזווית ומגיע לקונטרקטיבי יותר גבוה. וב-ADHF, בעיקר אם ישנה בעיה בקונטרקטיבי, כי IE חולים שהם סיסטולים, אז ברור שאתה צריך את זה. אז אתה משנה את ה-EA במצב הזה אתה משנה אותו, מעלה אותו כלפי מעלה. אז זה החלק הטוב. החלק הזה בסופו של דבר נעשה כמובן בתיווכו של הקלציום מיודדנו. מה המשמעות ומה הבעיה? הבעיה ששטח העקומה שמורכב מה-VP loop הזה ומה-potential energy הזה, שטח העקומה הזה משקף את צריכת החמצן. ואז אם אני מעלה את השיפוע כלפי מעלה, משקף את הקונטרקטיביטי, אז קורה מה שקורה מבחינה הזו של צריכת החמצן, וזה הקאץ' של האמינים. זאת אומרת, זה החלק הפחות טוב שלהם. מיעוט של החולים, אבל זה הכאב ראש, וזה אנחנו כקרדיולוגים אמורים לדעת ולהתמצא בזה טוב, כי החולים שהם warm ו-wet יהיו מן הסתם לרוב בפנימית, אבל החולים שהם cold ו-wet אלה החולים הבעייתיים. זה מיעוט של החולים, אבל זה מיעוט מאוד מאוד משמעותי. אז קודם כל פרדיגמה אחת שצריך לחסל אותה, איך שהיא מרימה את הראש. זה שלחולה יש לחצי דם שהם בסדר, זה לא אומר שאין לו היפופרפוזיה לאיבורים, וזה לא אומר שהקרדיק אאוטפוט שלו תקין. אני מזכיר לכם שהמכפלה של מילד הפרשר כוללת את הקרדיק אאוטפוט כפיס סיסטמיק וסקולר רזיסטנט. אתם כולכם מכירים את הסיטואציה שהחולה בסדר, הוא מחזיק מעמד עם יחסי דם איכשהו בסדר, הוא מגיע עם גודש ריאתי, הוא מגיע ממש עם בצקת ריאות, אתם הולכים לעשות אינטובציה, נותנים לו את הדורמיקום, ואז מה קורה? בום, אין לך לחצי דם. אוקיי, חיסלת את הטריגר הסימפתטי היחיד או הבודד שהיה לו בקטע הזה. אוקיי, אז להיזהר, לחצי דם שמורים לא אומר שאין בעיה היפופרפוזיה. אוקיי, קל וחומר בנושא של הצעירים, מאוד מאוד צריך להיזהר איתם. אז באיזה וזופרסורים להשתמש בסיטואציות האלה? אז זה שינוי הרצפטורים שקורה באי ספיקת לב. אוקיי? אז מה קורה לבטא 1? יורדים. מה קורה לבטא 2 אבסולוטית?
כמעט לא משתנים, אבסולוטית הם לא משתנים. היחס משתנה, אבל זה בעיקר בגלל אחוז הירידה של הבטא 1. מה שכן עולה, גם אבסולוטית, זה האלפא 1, דרך אגב, בקטע הזה. אז קודם כל מה שצריך לזכור, זה כשמגיעים לחולה שמקבל בטא בלוקר, והוא כרגע זקוק לאמין, אז אתם לא יכולים להשתמש בחורמים שהם סימפטומימטיים, כי הם עובדים על הבטא רצפטורים, שכרגע הם נמצאים עם הערימות של הבטא בלוקרים שהחולה לקח בבוקר קבלתו או ערב קודם וכן הלאה וכן הלאה. ואז צריך לעקוף את הרצפטורים, ולעקיפה הזאת יש לכם בדיוק שתי תרופות, אחת שהיא סימדקס, אוקיי? דבוסימנטן, והשנייה שהיא מרלינון, אוקיי? פוספוגליסטרז 3 איניביטור, אוקיי? אתה צריך לעקוף את הרצפטור, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי אם אתה תלך על המינימום הרגילים, אתה לא תגיע רחוק. אז סימדקס התחיל מצוין. התחיל עלו סדרת עבודות, כמו שאתם רואים כאן, הלידו, הרסן, הקזינו וכן הלאה, כולל ב-MI, כולל זה, איזה מחקר קטן שלא זה, הלך בינגו היה מצוין, עד הריבייב והסורווייב. עכשיו, הריבייב והסורווייב הם עשו איזושהי טעות אסטרטגית. מה שהם עשו בריבייב והסורווייב, הם לקחו את הלבוסימדן, החברה לקחה את הלבוסימדן, ואמרה, בסדר, בואו נראה איזה גבר הוא, תסלחו לי, זה לא פוליטיקלי קורקטר להגיד, אבל איזה בריון הוא, לקחו את הכי פושט מבין האלה שיש, מה לקחו? לקחו את הדובוטמין שעולה חצי סנט ליום, אמרו בואו ניקח את הדבר הזה. לא לקחו אותו מרלינון, שזה הרבה יותר הגיוני על השורות אותו, כי מבחינת פעילות הם עובדים אותו, לקחו את הכי פושט שיש, ועבוי לבושתם, הפושט הזה פריק לחלוטין את הסינדקס היקר, שעולה 600 דולר אמפולה, דרך אגב, אם אתם עדיין מתרשמים בצבע הצהוב שאתם נותנים שם. עכשיו, למה סינדקס היה מאוד אטרקטיבי? כי הסינדקס היה ללכת עם ולהרגיש בלי. זאת אומרת, אני מסדר את הנושא של הקלציום, אני משפר את הקונטרקטיביטי, אבל אני לא מעלה את הקלציום התוך תאי. בזה שאני לא מעלה את הקלציום התוך תאי, אני כביכול, מה אני מוריד? את האריתמיות. אממה? יפה בתיאוריה, ממש לא עבד, וזה מה שהפיל את התרופה הזאת. עדיין התרופה הזאת יכולה להיות מצוינת. עוד פעם אני אומר, בנושא שאנשים מגיעים עם טיפול בבית הבלוקים וצריכים את זה, אנחנו משתמשים בזה הכנות לניתוחי לב של חולים עם יתר לחץ דם רעתי או של אי ספיקת לב, גם לפני, גם אחרי. אני מודע לזה שהמחקרים, שני מחקרים שלא הצליחו, ואנחנו עושים פרוטוקול שונה, אני מאמין ששלנו יותר מוצלח. אז התרופה שלא צריך לזרוק אותה, אבל היא לא החזיקה את המים שציפו ממנו. מבחינת אז איזה וזופרסור כן לתת, זה נורא מעניין. אבל הפעם אנחנו יכולים ללכת לעמיתנו ב-ICU, שבדרך כלל לא עוזרים לנו יותר מדי, מבחינת המחקרים. הם עשו סופטרי. ובסופטרי, תשימו לב, ש-20% היום שוק קרדיוגני. ובהשוואה של מספר אמינים, או של מספר וזופרסורים, האמין הטוב ביותר היה נורדרנלין. אז אם צריך לבחור משהו, אני ממליץ בחום ללכת על נורדרנלין מאשר על השאר. הרבה מאוד פעמים הוא יכול לעזור בחולים שאתה צריך לתת להם או מרלינון או סימדקס, ואתה מוגרם ירידה של לחצי דם, ואז לפחות את הסיסטמיק וסקולר רזיסטנס, אתה יכול לפתור עם האלפא 1 האגוניסט של הנורדרנלין, ואיכשהו לעבור את הקטע הזה, במקביל להורדת לחצי הריאה, בהגברה של הקונטקטיביטי. מה לגבי הבטא בלוקרס? בטא בלוקרס. טוב, זה נראה לי איזה מאבק סיזיפי, אבל אני חושב שכבר ניתנים מצלמים. תראו, זה לא מחקר בהסתיקת לב, זה מחקר אקומית. מחקר אקומית שהיסטורית משהו בדק את הנושא של הפלאביקס, שהוא היה רלוונטי, והוא בדק את ההמסות של הלופרסור, 5 מיליגרם, אתם זוכרים את הדבר הזה, עדיין עכשיו מדי פעם זה חוזר לעצמו, הקטע הזה. 5 מיליגרם, אנחנו כשהיינו בתקופה שלכם, היינו נותנים 5 מיליגרם 3 פעמים של אופרסור במיון. כטיפול ממש חריף, כולל ב-Stilevation MI. עכשיו, אין מה לעשות, זה מוריד את הנזק, זה מוריד את האריתמיות, אבל זה מכניס חולים לשוק קרדיוגני. זאת אומרת, אין פה בחוכמות, הכל המודינמיקה, ולפעמים המודינמיקה היא פשוטה. זאת אומרת, במילים אחרות, אם יש לכם חולה של בטא בלוקרס, הוא כרגע בהיפופרפוזיה, להפסיק לו את הבטא בלוקר, ולא לתת לו אותה, ולא לחדש לו אותה. כל הקונספט שבטא בלוקר מצילים חיים זה נורא נחמד, זה פנטסטי, זה מצוין, אבל כשחולה לוקח 5 שנים בטא בלוקר, אז כן, אז הפרוגנוזה שלו יותר טובה. כרגע המטרה שלכם זה להוציא אותו בחיים מהטיפול נמרץ. אז זה ממש לא הזמן להתחיל לשמור על היעילות של הבטא בלוקר, וזה אין בזה שום היגיון, לא בשוק קרדיוגני אקוטי,
לא בשוקרד יוגני שמגיע חולה עם כרוניק הארט פיילר וכן הלאה, פשוט להעיף את הבטן באופן, פשוט להוציא אותה. ולא לעשות טיטריישן למטה, ולא לדאוג לריבאונד ולא לזה. בן אדם הזה עכשיו צריך כל טיפת לחץ דם שיש לו. וכל טיפת לחץ דם שיש לו מבחינת הפרפוזיה תלויה גם במערכת הסימפתטית שלו, והוא לא יצליח להגיע אליה כשאתם חוסמים לו את הבטן באופן. לא להעלב זה מהזה של קלינטון, למי שלא הזיה את זה, זה אקונומי סטיופיד. אז ארבי, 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 ארבי. אני מוכן לקבל כל חולה מספיקת לב, עם איזה יעד נמוך שאתם רוצים, ובתנאי שהארבי שלו יהיה בסדר. בסדר? מספיק בוטה המשפט הזה? מתי אתה מתחיל להעריך את הארבי? לא מהדוחות אקו שלנו, 80 עמודים על ה-LV מכל זווית, מכל זה, ארבי נראה בסדר. אוקיי? קצת ירוד, טיפה מורחב, איזה מושגים כאלה וזה, ואז חוזרים מהר מהר לדבר על ה-LV, עוד 600 מבטים, 500 חתכים, כי זה מה שחשוב. RV, RV, RV. RV זה מפתח להכל. מתי אתה מעריך את זה? אתה מעריך את זה כשאתה בלילה של השתלה, הכל עובר בסדר, והחולה הלך, שני חולים הלכו, זה שקיבל את ההשתלה ולא היה בסדר שהוא קיבל את ההשתלה, וזה שלא קיבל את השתל, כי מנעת ממנו ונתת אותו לבן אדם הנכון, שני חולים מתו אחרי הלילה הזה בגלל הנושא של RV. RV לא מסתדר טוב עם לחץ. הוא לא מסתדר טוב עם תנגודת, עם PVR גבוה. וזה מה שהורג את החולים בפי ובהרבה מאוד דברים אחרים. וברגע שהארבי מתחיל להתרחב, הוא מתחיל לדחוק את הסקטור, ואתם מקבלים את ה-D-shape המפורסם וכן הלאה וכן הלאה, אז אתה נכנס פה לשרשרת שהיא לא נגמרת. הארבי מתרחב כי הוא מנסה לעשות פאנק סטארינג. המחיר של זה, שהוא מעלה לעצמו גם את הפרילוד, עכשיו הוא מרחיב את האנולוס, ואז מה שמגיע אליו הרבה יותר גבוה. הוא מרחיב את האפטרלוד, למה? כי על הפלאס הוא נהיה. הרדיוס עולה, ואז הוא מחליף את האפטרלוד. וכל הנושא של הקונטקטיליטי והאיסכמיה הרבה יותר פגוע עכשיו. זאת אומרת, איפה שאתה לא יכול אתה פוגע. וכתוצאה מזה, אם זה עוד לא מספיק, אתה מדוחק את המחיצה, מגיע לסמול ווליום מבחינת הקרדיאק אאוטפוט של החדר השמאלי, מקשה על התפקוד הדיאסטולי של החדר השמאלי, מקטין את הסטרוק ווליום שיוצא מהחדר השמאלי, וכל המערכת הזאת נכנסת עכשיו לחגיגה אחת גדולה שבסופו של דבר החולה קורס עם מולטי-אורגן. זה פחות או יותר התמצית של הדברים. תשימו לב שהעקומה של ה-VP loop של ה-RV היא עקומה שונה משל ה-LV. תשימו לב שצריכת חמצן שלו כתוצאה מזה היא הרבה יותר טובה. זה מעין צורת טרפז, אין פה את ה-isovolemic contraction ו-isovolemic relaxation שאתם מכירים עם האנכים הזה, זה פשוט צורה של מעין טרפז, זה הצורה התקינה. בהתחלה הוא מצליח להסתדר כי הוא מרחיב את הדבר הזה, אתם רואים הוא מעלה את ה-ES שלו, מעלה את ה-ES שלו ואז הוא מצליח לתפקד. בהמשך מה שקורה, הקו הזה, השיפוע הזה שבעצם משקף את התנגודת שמולה עובד הרבה יותר גבוה, ואז כתוצאה מזה כבר ה-ES שאיכשהו היה קומפנסטורי יורד חזרה והארבי כושל. ארבי כושל עם המשמעויות ההמודינמיות והמשמעות של המולטי אורגן פיילר. מה לגבי סוואנגאץ? אז יש את ההסכם שהזכרתי אותו קודם, מחקר נורא והיום. השורה התחתונה שלו הייתה שלא צריך סוואנגאץ כי זה לא עוזר. לא מזיק, לא היה הרבה יותר סייד אפקט, אבל לא עוזר. מה הבעיה היחידה? שכדי שהמחקר יעבור את ה-IRB, אז אמרו תקשיבו, חולים שלא צריכים סוואנגאנס מבחינת הרופא המגייס, יכולים להיכנס לסטאדי עם סוואנגאנס או בלי סוואנגאנס. מי זה החולים האלה? חולים שהיה הרבה אמינים ולא הסתדרת אותם, חולים שהקרטנין שלהם שהיה גבוה, חולים שלא היה ברור מה המרכיב של ספסיס, מה המרכיב של קרדיאק, בדיוק כל החולים האלה שהרופא המגייס אמר טוב תקשיב, אני חייב פה סוואנגאנס. כדי להבין מה קורה, הם לא נכנסו למחקר. אז למה מתפלאים כולם מזה שכשאתה לא מגייס אנשים שצריכים את הסוואנגאנס, תתעלה בסופו של יום שהסוואנגאנס לא עוזר. בקיצור, לא להעיף את הסוואנגאנס. אם החולה הוא בעייתי, אם החולה לא מסתדר להשתמש בזה, הוא בלבד שאתה יודע מה לעשות עם הנתונים. אל תכניס את הסוואנגאנס אם אתה לא יודע מה לעשות עם הנתונים. אל תכניס את הסוואנגאנס אם הדברים הם קרקעת, אוקיי? מישהו שיש לו שוק המורגי כי הוא מדמם עכשיו מקיב קיבה שני ליטר, אז לא צריך סוואנגאנס. אבל בחולים מורכבים שאתה צריך לעשות טיטרציה נכונה של המינון, של הסינדקס, של הנורדרנלין, של הרבה מאוד דברים כדי לעשות את הדברים בצורה מחושבת, הסוואנגאנס הוא מאוד מאוד יעיל. דיברו על קרדיאק ממזין אקטיבייטור, עולה ויורד לנושא הזה, עוד פעם מנסים ללכת על המערכת של הסרקומר בלי להעלות את הקלציום התוך תאי. רילקסים כולנו קיווינו שזה יעבוד, עבד מצוין בחלק הראשון של המחקר, היה פחות טוב בחלק השני של המחקר. מדברים על איירון שהוא מצוין,
בסיסטולי heart failure לטווח ארוך, כמו שאתם מכירים עוד פעם, לא בסורווייבל כטיפול באקיוט בקומפנסייטד heart failure, אבל באמת קשה לצפות, קשה לצפות מה הולך להיות בעתיד דרך כמו זה, אבל אני מקווה שהעתיד יהיה יותר טוב. כמה מילים לגבי ה-wet and cold, של תת אוכלוסייה מאוד מאוד בעייתית, החולים הכי קשים שקיימים בקרדיולוגיה. The crushing and burning patient, ואני אגע בזה רק בקצרה, כי אבישי אחריי אני מניח לדבר על הנושא של התמיכה המכנית. אין זמן פה, אין זמן פה. טעות שאתה עושה, החולה מת. גם אם תעשה את הדברים הנכונים, זה עדיין לא מבטיח שהחולה ישרוד. אין זמן פה, אתה חייב לזהות טוב את הדברים. תיזהרו מהלחצי דם הכביכול שמורים, בעיקר באנשים צעירים. עם מיוקרדיטיס, עם פולמיוקרדיטיס, הם יכולים מאוד מאוד להטרוד אתכם. הם נראים בסדר, כי הגיל הצעיר שלהם מאפשר להם למנגנוני פיצוי להיראות לא נורא. אבל אם הוא היה בין 60 או בין 70, הוא היה קורס לך והיה לך ברור שזה שוק קרדיוגני. בקטע הזה של התמיכה המכנית, אנחנו מדברים על האינטרמקס. אז יש 7 דרגות של שאול ו7 דרגות של אינטרמקס. אינטרמקס אחד זה פשוט כאן ועכשיו, החולה מת לך על השולחן, אוקיי? דחוף, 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 דחוף. תוך כמה זמן מכניקה סירקולטורי ספורט? שעות. לא יותר מזה, 2 בלילה ו5 זה כבר צריך להיות אחרי. אין פה הרבה חוכמות. 2 זה כשהוא עדיין עם המינים, אבל הוא ממשיך להידרדר איתם. ימים, לא יותר מזה. 3 זה אותם אלה שצריך לייצב אותם עם המינים, ויש לך קצת יותר זמן ועד שאתה הולך ויורד למטה. זה נכון שהפרוגנוזה, אחרי שאתה משתיל לחולים האלה, אתה עושה למכניקה סירקולטורי ספורט בחולים האלה, פרוגנוזה ברורה וזה סיכוי היחיד שלהם, כי אחרת זה 100% יותר. כל הנושא של הקונספט ההמודינמי בחולים האלה, בחולים של שקורסים אחד וכנענו, הוא מאוד בעייתי. אז האינטראוטיק בלון פאמפ, אתם יודעים כבר, זו מילה מגונה ואסור בכלל להזכיר את זה, בטח לא אם זה בגרמנית, שם ממש מוציאים אותך להורג במרכז העיר אם אתה משתמש בזה. אבל נקודות אחרות, תסתכלו על האימפרס סטאדי. אימפרס סטאדי לקח וישבה בין אימפלה לבין אינטראוטיק. לא היה יתרון. אפשר להתווכח על המתודיקה של המחקר, חולים מונשמים, הכל בסדר. אבל לא היה יתרון. למרות שהמודינמית, האימפלה היא, אין מה להשוות אותה מבחינת האינטראוטיק בלון פאמפ. זאת אומרת שאנחנו מגיעים לזה שזה שאתה משפר את ההמודינמיקה זה לא תמיד מוציא את החולה מהבוץ. יש פה תהליכים הרבה יותר מורכבים מזה, אני לא אכנס לזה, קחו בחשבון ותשימו לב שהרבה מאוד מהחולים שלכם אתם נותנים להם בשוק הקרדיוגן, אתם נותנים להם אנטיביוטיקה כי יש להם חום. אתה אומר, יש להם מלא דיווייסס וזה עזוב בפנקותה הזו וזה גורם את הסיפור. לא סתם יש להם חום. לא סתם אין להם SVR בשמיים. יש תהליכים של דלקת, יש תהליכים סיסטמיים של מעין סירס שהולכים עם חלק מהשוק הקרדיוגן נטו. ואז אנחנו מדברים על bridge, bridge to decision, bridge to recovery, bridge to, bridge to, bridge to, תיזהרו עם היותר מדי bridge הזה. אתה יכול להתחיל עם איזשהו משהו, אתה יכול לקחת את החולה, להעביר אותו לאקמו, ומהאקמו אחר כך לאלבד, ומהאלבד אחר כך להעביר אותו להשתלת לב. הדברים האלה אפשריים, וצריך להיזהר עם הבריג'ים האלה, כי לא תמיד אתה מצליח לשרוד אותם. האקמו לפני המולטי-אורגן פיילר. לא להעלות את הנושא של אקמו אחרי שהקרטנין 8, הבילירובין 9 והתסיעות 30,000 מה-DAC. זה לא חולה לאקמו. אקמו אתה צריך להיות שעתיים לפני ולא 4 שעות אחרי או 4 דקות אחרי. נכנס למולטי אורגן פיילר, אמרנו, הלך עליו. זה כבר לא חולה לאקמו. מה זה? לקטט. זה המבנה המרחבי של לקטט. אוקיי? יאמר שאנחנו, מה זה גורים בקטע הזה? אנחנו לא מאמינים כאילו בדבר הזה. הכירורגים חיים, יודעים מה השם של החולה, יודעים מה הלקטט שלו, זה מה שהם יודעים. מה זה? זה דבר, אין משהו יותר רגיש, יותר חכם, יותר מתוחכם מהגוף, לזרוק את זעקתו מאשר להגיד שהלקטט עולה. שימו לב לדבר הזה. Bridge to decision, דיברנו, זה חולה שהשתלנו אותו, שעשה אוטם ענק, בזה השתנו אותו בסופו של יום באלבד, פה אתם רואים אותו עם הרטמייט 2, הוא היה 3 שנים עם הדבר הזה, אחר כך שלחנו אותו לצרפת לקבל להשתלת לב, הוא היה 10 שנים אחרי הדבר הזה, וזה מה שאתה יכול לעשות עם אלבד. זה חולה שהיה עם אי ספיקת לב קשה מאוד, חולה צעיר, בין 40 הוא היה אז, 5 ילדים בבית, גר קומה רביעית, הגיע הבית אחרי האשפוז הראשון עם הבצקת עוד והאוטם הענק שכמובן עם נור ריפלו וכל מה שאתם רק רוצים
אני נשאר בבית, הוא לא יכול להעלות את ארבע קומות, הוא צריך להעלות אותם. אז הוא חי עם הדבר הזה, וחי איתו במשך 3 שנים, ואחר כך שלחנו אותו לצרפת. זה חולה עם דניה רבות, שהיה פרטנר מעולה שלי, ממש נהניתי מכל רגע לעבוד איתו, מכל הבחינות שיש. זה החולה שהוצאנו לו את האמת, עשינו, היה ריקאברי. החולה הריקאברי הראשון, המלא, פה תמיד מישהו מבלינסון אמר לי, כן, אבל אנחנו עושים את זה, אז לא אתם נשארתם, תקענו להם המתכת. אנחנו הוצאנו. אז הריקאברי המלא שעשינו בזה, זה היה החולה הזה. זה חולה שהיה פולמינל מיוקרדיטיס. חי שנתיים ומשהו עם האפמייט 2. ואחרי שנתיים ומשהו, החלטנו להוציא לו את השאיבה. אני מספר את זה ככה, אבל כל השיער הלבן שלי בערך מהחולה הזה, אז זה חיים מצוין, עוד ילדה היום, ממש סיפור מדהים. לפני ההליכה הביתה, זה מאדיר, אחרי הכל, אחרי כל הסיפורים באדיר, תסתכלו על השורה האחרונה, נוסטרואיד אנטי אינפלמטורי דרג, 6%. אחרי הכל, אחרי שאמרנו את הכל, הקרדיורינה והפתיח והפה ושם, רשום, פרסקריפשן, הביתה, נוסטרואיד אנטי אינפלמטורי דרג. אז תעיפו מבט על מה שהחולה הולך איתו הביתה, בסדר, לפעמים זה מביך מה שאנחנו כותבים שם ולא שמים לב ומאשימים את המחשב בדרך כלל בצדק, אבל בכל זאת כדאי לשים לב לזה. זהו, צריך לזכור שאי ספיקת לב חריפה זה פתח לצרות. חולה שהיה לו אי ספיקת לב חריפה ויצא מהאשפוז, גם אם הוא אומר לכם, תקשיבו, מעולם לא הרגשתי טוב יותר, אחרי שייבשת אותו עד העצם, העלית לו את הקרדיק עד פה בתפוקות שמעולם גופו לא ראה, החולה הזה בבעיה, זה סיגנל אדום מהבהב וכדאי להשאיר אותו באיזשהו פולו-אפ כזה או אחר של איסטיקה. תודה ובהצלחה שיהיה לכם.